העץ חוץ מן העין שלו. הוא אומר, בורא פרי אדם. שיהודה מכין מתנה לרבה, כבוד י' ניסן. דשאים. כי זה כתוב במשין, נכון? ובואו נראה מה שאר הילדים עושים. חבלס והבדודה שלה מסתכלים בווידאו. אוי אוי אוי, כוי אישו. מוסי עוזרת להכין סלט להתוועדות של היום. להתוועדות של ילדה לפיסן. מוציאה את כל הקולעים, כל הלכלוקים. נכון, מצאת כמה תולעים? לא תולעים, גרעינים. גרעינים כזה. זה נכנס לפח. ודפרליה מעסיקה את מאמי. בית כמעט מוכן לפסח. נו, אתה כבר יודע משהו? כן, אבל למה הוא לא אמר שהכל היה אז, וזה לא בזמן הידם וחווה שהיה אסור, אין שום דבר ש... למה לא כתוב פה שהכל? כן. אתה רוצה לראות איפה שכתוב שהכל? תסתכל בסוף משנה בייס. בייס? בסוף משנה בייס. יא, יצא. כולם אמר שהכל נהיה. גם במשנה וכתוב. וגימל לא כתוב. לאט לאט, תתחיל עם א', יש לי את א', נבוא לאט. אמרתי בכולם יהיה כתוב.